מי מוכן להתחיל לחגוג את מסיבת תחילת הקיץ של אנשי הזאב? אדיסון, מה את עושה פה? השעה רק 4 אחר הצהריים. היי, איחרנו? לא, המסיבה תתחיל רק עוד שעתיים. יופי, מעולה. אז למה מיינו ככה? אוקיי, אז אני טיפ-טיפה מתרגשת ממסיבת אנשי הזאב הראשונה שלי. קול. אז בואו נתחיל לארגן את המסיבה. אוקיי, האמת, יש לי משימה מושלמת שתתאים לך בדיוק. אבל תני לי שנייה. ווילה אמרה לי שאני חייבת ללכת. עכשיו, כדי לעשות משהו שאני לא יכולה לדבר עליו, ביי! אז? שאני אתחיל לסדר את המשקאות? להתלוץ את הסרטים? ואת הקישוטים שנראים כמו בשר? או, זה באמת בשר! לא, רק תפטרי לי ביער כדי שמרטש תחילת הקיץ לא יופיע וינסה לחסל את כולנו. אין בעיה! שנייה, מה אמרת רגע? אז ככה, מרטש תחילת הקיץ חי לו עמוק ביערות, ובכל שנה, ביום הכי ארוך של הקיץ, הוא מופיע עם התפרים הגדולים שלו, שחדים כמו סכין, וחותך כל מה שנמצא מולו! כן! אוקיי, מעולה! איזה כיף שהגעתי מוקדם לעזור! זה המרטש של הקיץ! נפלת בפח. זאת הייתה מתיחה? הורדת לי כמה שנים מהפונפונים! כן, מרטש תחילת הקיץ הוא רק צ'יזבט שאנחנו מספרים כל שנה לחברים החדשים. וזאת הייתה הדרך שלי להגיד לך, ברוכה הבאה לחבורה. או, זה ממש מתוק! וקצת תוקפני הייתי אומרת. וואו, ווינטר ממש השקיע בתחפושת שלה השנה. אוקיי, ווין, את יכולה לצאת עכשיו! אמרתי, את יכולה לצאת עכשיו! אני מרטש תחילת הקיץ שבאה ל... שבאה לתפוס אותך, ועוד דברים. מרטש תחילת הקיץ! הוא אמיתי! אני לא מאמינה! איך האמנתי לשני אלה? נפלתם בפח! וואו, זה היה היסטרי! מרטש תחילת הקיץ! אף שלי! צודק! זה באמת היה היסטרי! פגעתי בו? בול פגיעה! תחילת קיץ שמח, בנים! כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.